החבר'ה אלו שהיום מנהלים את הפועל פתח תקווה קצת חרגו מן המותר ומכל מיני דברים שבעלים או הנהלות אחרות עשו בקבוצות, וזה כבר זהו, די, הגיעו מים עד נפש. הנהלת הפועל פתח תקווה לאור הפרסומים האחרונים בכלי התקשורת פשוט הגיע לביזיון מוחלט, הם הטילו פה עוד קלון על מועדון הכדורגל הפועל פתח תקווה, והגיע הזמן לשים לזה סוף. מה שאנחנו כרגע מבקשים זה בעצם ההתאחדות לכדורגל, שכרגע תפקיע את זכויות הניהול של מועדון הפועל פתח תקווה, מהעמותה לניהול כדורגל, זאת העמותה שמנהלת את המועדון כרגע. אנחנו בסך הכל רוצים שההתאחדות תיקח את זכויות הניהול. אנחנו דורשים שאיגוד האוהדים שלנו, שמונה כרגע מעל 500 אוהדי הפועל פתח תקווה, שהוא בעצם ייקח חלק בוועדה קרואה, ועדה זמנית, שתנהל בינתיים את המועדון בפגרה הזאת, ואנחנו נדאג להביא ספונסרים. אנחנו נדאג להביא אנשים חדשים, ומה שנקרא, נחזיר את הרע ליושנה. הפועל פתח תקווה זה החיים שלנו. זה לא כדורגל, זה לא לבוא ביום שבת ולראות משחק ויאללה סבבה. זה החיים שלנו. הפועל פתח תקווה זה הכל בשבילנו, ואם אנחנו לא נדאג לה, אז אף אחד לא ידאג לה, והחבר'ה האלו כנראה מוכיחים את זה, שהם לא יכולים לדאוג לה כמו שצריך.